שלום לכם ובוקר טוב מאולפן וואלה ניוז. בריטניה הגדולה חווה יום גדול. האם בריטניה תיפרד היום מהאיחוד האירופי? 46 מיליון אזרחים בריטים הולכים היום לקלפי להצביע על הברקסיט. ראשי תיבות של בריטן אקזיט, ההצעה לצאת מהאיחוד האירופי. ההחלטה הזו עשויה להשפיע לא רק על האזרחים הבריטים, אלא גם להיות אבן דומינו ראשונה ש... תפורר את האיחוד. מיכל רשף, אנחנו איתך, וקראינו כבר תמונות ראשונות מקלפי אחת, אליה התחילו האזרחים הבריטים לצעוד לפני כמה זמן? כן, לפני שעה, שעון בריטניה, אם אני ככה... לא, שעתיים הפרש, זה... שעתיים אנחנו הפרש? דקות אנחנו... אז ממש עכשיו. אז ממש עכשיו נפתחו הקלפיות, 7:00 שעון בריטניה. אנחנו מדברים על 46,499,537 בעלי זכות בחירה, אם ככה לדייק, בתקווה ש... ככה לפי הערכות שיצאו כמה שיותר מהם לקלפי. הם יצטרכו לענות על שאלה פשוטה לכאורה, האם להישאר באיחוד האירופי או האם לעזוב אותו. הסקרים האחרונים שנערכו אתמול מראים מצד אחד יתרון קל למחנה העזיבה, 1% או 2%, למרות שכן היו סקרים שהראו את אותו יתרון למחנה השני, אז קצת קשה. זאת אומרת שהסקרים לא ממש עוזרים לנו לדעת מה תהיה התוצאה. הסקרים לא ממש עוזרים לנו, וגם לא... אנחנו מדברים גם על מספר של בין... 9% ל-11% שעדיין לא החליטו, שזה מספר די משמעותי, אבל תכף הדוקטור פה יסביר מדוע הסקרים לא רלוונטיים לחלוטין, okay. בעיקר גם מבחינת משאלי עם, כי משאלי עם נערכו 3 כאלה ב-40 השנים האחרונות בבריטניה, אז קצת קשה לחזות לפחות מה יהיה אחוז ההצבעה, מה אחוז ה-turnout במדינות שיש בהן, משאלי עם תחופים יותר, זה לאט לאט פוחת האחוז הצבעה, כמו שוויץ למשל, שאנחנו רואים שיש להם על כל דבר משאל עם, אז יש הרבה פחות אנשים. במקרה הזה יש תחושה שיש אמוציות מאוד מאוד גדולות, אז יכול להיות שיהיה... שיעור הצבעה גבוה עשוי לסייע למי? זה ברור כבר? יודעים? שיעור הצבעה נמוך עשוי לסייע למחנה הברקסיט, ושיעור הצבעה גבוה כנראה למחנה התומכים באיחוד, תכף המומחים פה יסבירו את זה קצת יותר. באמת מבחינת שיעורי ההצבעה, אז אנחנו מסתכלים לעבר מזג האוויר, אמנם גשם לא אמור להפחיד את הבריטים יותר מדי, אבל כן צפויים כמה גשמים בדרום מזרח אנגליה, בצפון אירלנד, בסקוטלנד, אז... זו אגב ההחלטה שאזרח בריטי אמור לקבל עוד לפני שהוא מקבל את ההחלטה אם להישאר באיחוד אירופי או לא, אם לקחת מטריה לקלפי או נכון? בדיוק, החלטה חשובה. החלטה כבדת משקל. הוא בוחר מה הוא לובש בבוקר והאם לקחת מטריה. אתמול היו עוד כמה אימותים בין התומכים למתנגדים, כמו ראש הממשלה דיוויד קמרון שניסה באמת להפציר בבוחרים להישאר באיחוד. בואו נראה את הדברים שלו. If we leave is irreversible. If you jump out of the aeroplane, you cannot clamber back through the cockpit hatch. And that is why anyone in any doubt should be voting Remain tomorrow. This is a choice not just for this parliament, the next 5 years, the next 10 years. It is the choice of a lifetime for people in our country, particularly young people. אז לפי השלטים אנחנו מבינים שזה either vote remain or vote Brexit. כן, השאלה המדויקת שנמצאת על הטופס מנוסחת ככה, האם הממלכה המאוחדת צריכה להישאר חברה באיחוד האירופי או לעזוב את האיחוד האירופי, ומתחת יש לך שתי בוקסות, להישאר באיחוד האירופי או לעזוב. מיכל רשף, תודה רבה. דוקטור נתן ארידן, מומחה לפוליטיקה בריטית, שלום. שלום. לו היו שואלים אותך, זה טוב לבריטניה להישאר או לא טוב לבריטניה להישאר? בסך הכל אני... אם גיבשת דעה משלך. אני חושב... That is definitely bigger than the last one. Throw everything we've got at him. Now we've got to step up and remind them Earth is not for the taking. Make them pay. Bet your ass we will. Let's show them some fireworks. היום השלישי, התחדשות, בקולנוע. שבריטניה אין להם ברירה, הם חייבים להישאר, אבל יש הרבה כעס, בצדק. אני אתאר לכם כמה דעות מהמשפחה שלי. בבקשה. הם הצביעו במשאל עם בהתחלה. איפה המשפחה שלך אגב? מלונדון. אוקיי. אני בא מהמושבות, מלונדון כמובן. הם הצביעו להיות חלק בלתי נפרד מאירופה, אבל הם לא הצביעו שכל הסמכויות שלהם... לא יישבו אצלם. לא יישבו אצלם. וזה מאוד מאפיין מה שקורה באנגליה, הביורוקרטיה המנופחת, התקציב
וגם חוסר דמוקרטיה, שבעצם מי מצביע עבור נשיאי ה-European Commission, זה בעצם, זה לא בעיה. כלומר, קשה לבריטים לקבל את זה שלא רק שהם כפופים לחוקים ולכו' זה, בכלל הפרלמנט לא יושב אצלם. הם, לא, זה לא העניין. הם הפרלמנטים שלהם הדמוקרטיות, פתאום נהיה נטול סמכויות. כן, אבל יש להם מציגים. אבל יש דוגמה, 8 ועדות שבבריסל, שהם קובעים מה זה הגדרה של שוקולד. חס וחלילה לבריטים. עוד מעט יגדירו מה ההגדרה של בירה לבריטים. נכון, נכון, יש. יש בהחלט. אז זה באמת, יש כעס כזה. זאת אומרת, אין הנושא כאן, שזה אחד וחלק, נושא הסמכויות וגם בכלכלה שנשמע. אוקיי, אז עוד מעט נצלול לעוד שלל הלימוקים של בעד ונגד, אבל דוקטור וילי אברהם, מכללת ספיר, מוסכם על כולם, גם תומכי העזיבה, שהמצב הכלכלי בבריטניה יהיה קשה יום אחרי שיוחלט לעזוב את האיחוד האירופי. כלומר, הם מפנימים שאם האירופה תנקום בהם, או תרצה להיפרע מהם על עזיבתה. נכון. נכון. כן, אז תראה, קודם כל יש כמה מניעים לזה שהבריטים רוצים לעזוב את האיחוד. אז קודם כל זה העניין הזה שבריטניה צריכה להעביר לאיחוד כ-11 מיליארד פאונד בשנה. אוקיי, על זה שהיא חברה. היא מקבלת בתמורה רק 3 מיליארד. כלומר, היא בעצם מוציאה 8 מיליארד... הפסד נטו זה כן, נכון. עכשיו, מבחינת המאגרים, יש להם בעיה של מאגרים, הם צריכים לשלם להם כספים, והכספים האלה עוברים למשפחות שלהם, ואז הם אומרים, אתם בעצם נטל עלינו. אוקיי, זאת אומרת, בוא נסביר, בריטניה כחלק מהאיחוד האירופי, היא אחת המדינות החלשות. ליוון וספרד ופורטוגל, וחלילה אם ירצו להכניס עוד מדינות חלשות נוספות, היא צריכה לממן אותם בכספים שלהם המיסים. נכון. כמו כל מדינה גדולה, כמו גרמניה וצרפת וכולם. אז במה שונה בריטניה העניין הזה? רק בגלל שיש איזה מעבר מים לא גדול שמפריד בינה לבין המיינלנד? תראה, אני חושב שההיגיון הוא כזה. ישנם מדינות שהן לא בתוך האיחוד, אבל יש להן הסכמי סחר עם האיחוד, והן רק נהנות מהמכס הנמוך, והן לא צריכים כל כך הרבה לתרום, לדוגמה שוויצריה. ויכול להיות שבריטניה רואה את עצמה כמישהי שיכולה לעשות הסכמים חדשים ובתנאים אולי יותר טובים, בלי לשאת את הנטל שהיא צריכה לשאת כרגע. אנחנו רוצים לחזור לבריטניה, שוב אל מנצ'סטר, דניאל טופקין, ישראלי שם. שלום דניאל. מה התחדש מאז אתמול כשדיברנו? האמת ש... האם שינית את דעתך בינתיים? לא שיניתי את דעתי. אוקיי. מה שכן מעניין, שב-24 שעות האחרונות, הרשתות החברתיות... הפידים ברשתות החבריות ממש התפוצצו, וכולם מדברים על משאל העם הזה. התחושה שיוצאת מכל זה, שמדובר בממש מלחמת אור וחושך, מלחמת אהבה מול שנאה, אנשים ממש... מי האור ומי החושך? מי האור ומי החושך, אגב? זה די ברור. על זה לא החליטו. האור זה להישאר והחושך זה לצאת. אהה. את... That is definitely bigger than the last one. Throw everything we've got at him. Now we've got to step up and remind them Earth is not for the taking. Make them pay. Bet your ass we will. Let's show them some fireworks. היום השלישי, התחדשות בקולנוע. התמה היא שמצביעי לצאת מהאיחוד, הם מצביעים מתוך איזושהי שנאה, מתוך איזשהו כאב, מתוך רגשות שהם שליליים. מה לקחו להם? מה שתו להם בלשון שלנו, לאלו שרוצים לצאת? מה אכלו ומה שתו לאלו שרוצים לצאת? למה הם כל כך שונאים את אירופה? רק בגלל שהיא עולה להם כמה מיליארד פאונדים? בסדר, המלכה מכסה עם תיירות נכנסת. זה מתאזן. זה נכון. התיאוריה שלי היא באמת שמדובר ב... בתורה מבית אב, לדוגמה מייקל גוב, שהוא אחד מהמובילים של הקמפיין של היציאה, התחנך וקיבל את התיאוריה הפוליטית שלו מאבא שלו, שהיה פוליטיקאי מאוד מאוד קשוח.
והתחושה שלי באמת שזה אנשים מבוגרים יותר שמצביעים, שרוצים להצביע ולצאת מהאיחוד, כמו שדיברנו אתמול, לחזור לימי ה... גלורי. הג, הג, הג,